טוב, עכשיו אודי מנסה לעלות עם אחד המכונות היותר עגלות שיש בחברה. הוא מנסה לעלות עלייה מטורפת. איי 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 איי. אין פה שסי. מה, אתה עלה את זה חסן? לא, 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 עזוב, אני לא רוצה שירות איתו. לא, לא. יאללה, יאללה. לא להבין שהוא עלה איזה חבר'ה. וואו! יאללה אודי, תורך אודי. יאללה אודי. הלך, חבר'ה, יש פה סירחון מהקלט של האוטו. אני חושב שהקלט הזה צריך לזרוק אותו לפח, לצבוע אותו בכחול ולזרוק אותו לים. יאללה, רגע, אודי, תיזהר, אתה תשתפך, תיזהר. איזה דפוק. איזה בן אדם דפוק, יואו. גסן, מה אתה אומר? עלינו. והתחיל גשם, וואו! בוא'נה, דפקת לו את הצורה, דפקת לו. דפוק גדול, אה? בוא'נה, איזה בום, הבאת לו למטה, אבל חבל על הזמן. כי אין לו כוח, יש לו פחות כוח משך, אין 4x4, 4x4 פה לא עובד. חבר'ה, בואו תראו את המכוניות שהגיעו לכנסייה. המכוניות המנצחות. חבר'ה! וואקו קורגו! וואו! ריח, אתם לא מבינים את הריח שיוצא פה עכשיו מהקלאץ'. ריח של נבלה. תמיד שמה? חול. הבית שלנו, בואו ניתן לך פה תיאור.